נשרים שולטים יוס פוראבר יותר גבוה אולי! שלום וברוכים הבאים לחדר סגל. הסגל אינו זמין כעת. לרשותך מערכת מענה אוטומטי שפותחה על ידי הסגל. לטופס 102, דפוק על הדלת פעמיים. לקביעת שיחה אישית, דפוק 3 פעמים. למשוב על מדרגה, דפוק 4 פעמים. למשוב על תרץ 1, דפוק את הראש בקיר. אנא דפוק עכשיו. בחרת בטופס 102. אנא דפוק את מספר החניך שלך. תחילה תדפוק את מספר המחלקה. למחלקה 1, דפוק אחת. למחלקה 2, דפוק פעמיים. בחרת מחלקה 1. אנא אשר בחירתך. דפוק 3 פעמים אם בחירתך נכונה. אנא דפוק עכשיו. אנא דפוק את מספר החניך שלך. נספרו 14 דפיקות. אם זה נכון, דפוק פעם אחת. טופס 102 הופק למספר חניך 114 ברגע זה. הנהמתם. אנא קבל את טופס החניך דרך הפתח שברצפה. קבל עכשיו. אם ברצונך לקבל שירות נוסף מהמענה האוטומטי, אנא הזז את הידית. אדיר. קצת טוב? סיפור שוב הדמעות על האיפור
של...